ברוך הבא. שלומך. מצוין, ברוך הבא. אני רואה שהבאתם את הנשק הסודי, הלא סודי. פרופסור בועז גולני. שלום, מה שלומך? מצוין. בואו, נתקדם. ביג בוי. זה הטייטל. זה הביג בוי. אז בגלל זה רציתי לך לפני ואחרי. כן. הטייטל. הטייטל. תחמוץ את האלומיניום, ספר, כיפות, חלונות, הרכב שלך, זה זה. וזה האטומים שיש בפנים. זה בעצם הגביש שלו. זה הגביש שלו. זה הגביש שלו. הדבר הזה... כל נקודה לבנה כאן. הנקודה הזאת, הלבנה הזאת והלבנה הזאת. כן, בדיוק. ומה זה רקמת החיבור ביניהם כביכול? באמת, הרוב הוא ריק. מה זה? ריק. אבל יש נוקליוס. אבל למה זה מצטלם? מה שאתה רואה מסביב זה ענן של אלקטרונים. אז אנחנו מקבלים סיגנל מהענן אלקטרונים סביב כל אטום. אטום, אתה יודע שאני אומר לי דבר כזה בחיים. זה מדהים, זה באמת מדהים. זה היחידים מסיבוב. זה דוגמא. הנוקליוס הוא כאילו המואר והענן. והענן זה מסביב. זה ענן אלקטרונים, בדיוק. אבל הפרופורציה היא אחרת. הנוקליוס צריך להיות הרבה יותר קטן. אתה באמת רואה את הענן אלקטרונים מסביב, אתה לא רואה את הנוקליוס. לא, זה נוקליוס, זה קרינה. אתה רואה את הסביב, בדיוק, בדיוק. למה אני רואה קרינה סביב הנוקליוס? אתה רואה את האלומה המפוזרת מהאטום עצמו. אנחנו רואים שסיכה שסיכה. פה השמש וכוכבי לכת. מה שאתה רואה זה בעצם ההחזר מאלומת האלקטרונים שהיא פוגעת והיא חוזרת לך אל המסך. עכשיו, זה דרך אגב בשבילך, אבל התמונה, מה שיש בתוכו, זה עדכן להגברת אור, מערכת ראיית לילה. זה דבר פנטסטי. והיום... כל החדר והכל זה 6.5 מיליון דולר. תגיד, אבל כשאתה מסתכל על זה, נניח...